הקלטתי, זהו, נלחץ למקלט. אין דרך לחזור אחורה. קרב יום, קרב יום, אשר הוא לא יום ולא לילה. קרב יום, קרב יום, אשר הוא לא יום ולא לילה. קרב יום, קרב יום, אשר הוא לא יום ולא לילה. קרב יום, קרב יום, אשר הוא לא יום ולא לילה. לך יום אף לך לילה, כי לך יום אף לך לילה, שומרים הפקד הפקד לעירך כל היום וכל הלילה. שומרים הפקד לעירך כל היום וכל הלילה. קרב יום, קרב יום, אשר הוא לא יום ולא לילה. קרב יום, קרב יום, אשר הוא לא יום ולא לילה. אשהו לא יום ולא לילה. עוד אותך, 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 כי לך יום אף לך לילה. אותך, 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 כי לך יום אף לך לילה. כי לך יום אף לך לילה. שומרים הפקד, הפקד לעירך כל היום
וכל הלילה שומרים הפקד לעירך כל היום וכל הלילה. אף לך לילה אורם, אותך, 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 כי לך יום, אף לך לילה. כי לך יום, אף לך לילה. איזה זכות, חברים וחברות, איזה זכות להיפגש ככה, ממש ערב פסח. איזה אלופים כל אחד ואחת ממי שנמצא פה בעצם. לא מנקה עכשיו את הבית, כולל אני, עבדכם הנאמן. גם אתמול היה לי שיעור, גם שלשום. חשבתי לכבוד פסח לארגן עוד שיעור מחר. אנחנו מנסים להבריז לפסח באופן משפחתי. אז נקדיש את הלימוד לכל איבר ואיבר מהאיברים שנמצאים פה, של כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה, ללא יוצא מן הכלל. נמשיך קצת נשימה לאיברים. אפשר לנשום עמוק או לנשום רדוד, כל אחד איך שבא לו, בטוב. נמשיך נשימה, אריכות הנשימה לכל איבר ואיבר. אם יש איזה רשרוש קטן, איזה קול מציק, אפשר גם לנשום לתוכו. לנשום למתחים. אם יש איזה מיחוש באיזה איבר, אפשר לנשום גם אליו. אנחנו עושים סינכרון נשימות. פלא גדול. שלום עליכם. כל אחד פה הוא חמצן חשוב. ממשיכים אוויר לגולגולת, למוחין. ממשיכים אוויר ללב, לידיים ולרגליים, לעמוד השדרה. ממשיכים נשימה לכל מי שחולה, שיהיה בריא. אפשר לחשוב ככה על מישהו חולה. ממשיכו קצת נשימה לרפואה, בפרט לשלמה דוד אברהם בן יפה, רפואה שלמה לחברנו. הרב מרדכי אלישיב בן שושנה. אפשר להמשיך נשימה למי שנפטר, מי שנפטרה.
אפשר להמשיך נשימה להתנגדות. חלקי העצבנות שלא זכינו להוציא אותה בזמן. אז אנחנו ככה ממש בערב פסח. בעצם היום יום רביעי בערב, ממש עוד כמה רגעים פסח מגיע. שומעים אותי טוב דרך אגב? כן? איזה פלא גדול. חידוש מופלא זה. יש פה במטבח מסתבר של בית כנסת שתי בוקסות רציניות מאוד. והן גם פועלות מסתבר. אז אנחנו... בעצם מה שרציתי לגעת הערב זה... לדבר גם באמת על פסח באופן מפתיע. אין ברירה אחרת בעצם. אנחנו מתכוננים לליל הסדר בהמון ניקיון, כשלמעשה הניקיון הוא אמצעי בשביל להגיע לחירות. יש אנשים שמנסים ישר להגיע לחירות בלי לעבור את הניקיון, כמו עבדכם. אולי השנה נצליח, נראה. אני אתקן אתכם. אנחנו מגיעים לליל הסדר, ובאמת עם רצון, כל אחד בעצם רוצה לצאת מה... נקודה של המצרים שלו, ובאמת הסיפור הזה הוא מורכב מאוד. דיברנו על זה גם ביום שני, שלפעמים היציאת מצרים היא להפיל יותר מדי על לילה אחד, זה קצת קשוח. זה גורם לאכזבה, ולפעמים גם ממש לעצבים, זה ממש יכול לגרום לך ליפול על מישהו שהוא ממש באופן תמים רק שאל אותך שאלה תמימה. אבל כיוון שאתה התכוונת לצאת עם מצרים ולא הלך לך, אז הוא יכול ממש לעצבן הבן אדם הזה. ולכן יש לנו עניין בעצם לשחרר את האמביציה הזאת שזה יקרה בלילה אחת מההתחלה ועד סוף, ולכן אנחנו גם שנה הבאה נעשה את ליל הסדר, בגלל הסיבה הזאת. זאת אומרת, זה לא סיפור שגורים אותו בשנה אחת וזהו. זה עניין שהוא ממש... חוזר על עצמו. מי שזוכר גם שנה שעברה, היה את העניין הזה. אנחנו מתמקצעים. ובעצם הבקשה הגדולה היא לצאת ממצרים, זה עניין של זיכרון. כמו שאנחנו רואים בקידוש, זיכרון למעשה בראשית. זה עניין של להיזכר. בעצם כדי לצאת ממצרים, אני לא יכול לצאת, בעצם אני לא יכול לעשות פעולה שאין אותה בתוכי. אני לא יכול פשוט עכשיו לעלות על איזה גג ולנסות לעוף, כי אני עוד לא מוצא בתוכי את הכנפיים, אבל ציפור כן יכולה לעשות את זה. צריכה להיזכר במשהו שנמצא בתוכה. וגם אני צריך להיזכר במשהו שהוא נמצא בתוכי. אני לא ממציא משהו שהוא לא קיים. אני בעצם נמצא במשהו שהוא קיים. והמקום הזה הוא מקום שהוא בעצם מבקש ממני להיזכר, להתרכז, מתי לאחרונה יצאתי ממצרים, ממש ככה. אם עשיתי את זה פעם אחת, אז יש מצב שאני יכול לעשות את זה עוד פעם. זאת אומרת, יש לנו מקומות שאני יכול להרגיש בהם חלש. אני אומר, זה המציאות, אני מרכין את הראש, שלום עליכם.
אני מרכין את הראש ואני אומר, זה המציאות, אני לעולם לא אוכל לצאת מהמצרים האלה, מהדבר הזה. אבל יש מציאות שאני אומר, אני כבר יצאתי משם. יצאתי משם, זה אומר שאני גם צריך לצאת עוד פעם. אם הייתי שם, חייב כל אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אם הייתי שם ויצאתי משם, זאת אומרת שגם פה זה קשור למקום הזה שממנו אני יכול לצאת. בעצם יש בתוך האגדה ארבעה פסוקים שהם נוגעים בארבעה פסוקים שבעצם אם מסתכלים על האגדה מפרשים אותם מילה מילה. הפסוקים האלה הם נוגעים בעצם בנקודה שבן אדם יש לו, ולארבעת הפסוקים המרכזיים בעצם שנמצאים באגדה של פסח, בן אדם יש לו שדה בארץ ישראל וצומח לו פרי. הפרי הזה הראשון הוא נקרא ביקורים, הוא מביא אותו לבית המקדש ושם הוא פותח באיזה נאום, באיזה תפילה, באיזה נקודה עמוקה. הוא אומר שם רמי עובד אבי, הוא מתחיל להיזכר בעצם בהיסטוריה שהייתה. ארבעה פסוקים, אלה הם בעצם ארבעה פסוקים של, שהם עוברים ממצב של כאב למצב של גאולה. כשהפסוק הרביעי הוא אומר, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. זאת אומרת, אני נזכר כשטוב לי איך הבורא הוציא אותי כשהיה לי רע. והזיכרון הזה מאוד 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 עוזר, בגלל שהוא מזכיר לי את הכוחות שתמונים בתוכי, שאני יכול לעשות את זה עוד פעם. ממש ככה. יש בתוכי כוחות, ואני צריך להיזכר, מעבר ללהאמין בהם, יש לי עניין להיזכר בהם. זה נקודה מאוד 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 חזקה. להיזכר בכוחות ששכחתי שיש לי אותם בתוך המערכת. בעצם כדי לצאת ממצרים, יש לי עניין להיפרד מהחולשות שלי. החולשות שלי זה בעצם דברים שהם הם לא נראים כמו חסרונות, הם גם לא חסרונות. אבל בנקודה הזאת שאני צריך לצאת ממצרים, אני צריך ממש להתרכז. אני לא יכול בעצם לעטוף את המצב שלי בשום עטיפה שהיא לא תאפשר לי לצאת. אחד מהפירושים, שמעתי אותו, את הפירוש הזה מאשתי, היקרה, של מצה שמורה, מצה מקמח ששמרו אותו משעת הקצירה. זה מצה שמורה, זה בעצם מצה שאני שומר אותה, בעצם אני מתרכז. אני שומר על איזה תדר מסוים כדי לא להתערבב שם. יש לנו כל מיני מצבים בחיים שכל המסביב נורא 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 מערבב אותי. וכשאתה מתערבב, אז אתה חושב, אתה נחלש. לי זה קרה פעם אחת בחנות של פלאפונים, שהגעתי לשם, והם בעצם איכשהו קלטו אותי, הגעתי כנראה קצת לא מרוכז, כנראה מאוד לא מרוכז, הם ממש ראו אותי כמו, עכשיו בדיעבד אני מבין שהם ראו אותי כמו ממש איילה, שרואים אותה חבורה של בעלי חיים טרופים. הם פשוט באו אליי ודיברו איתי כל מיני דיבורים, בהמון המון המון התלהבות, ורק אני זוכר אחרי זה שהקופאי בסוף אמר לי, מסכן. זרק את זה ככה מבין השיניים. יש מקומות בעצם שכל המסביב הוא ממש מבלבל אותך, מתעתע. וכדי לצאת ממצרים אני צריך להתרכז. אני צריך לגעת בנקודה הפשוטה. כי יש בעצם שביל מסוים שכדי לעבור דרכו, אני צריך להיות מרוכז, אני צריך להיות עם עצמי, עם הנוכחות שלי. ואם אני לא נמצא שם עם הנוכחות שלי, אז קשה לי לצאת משם. יש שביל שהוא מעבר לבן אדם אחד. יש המון אנשים מסביב שמתמחו בך, חברים, משפחה, מורים,
אבל בסופו של דבר אתה, את, זה שתלך, תלכי את השביל הזה ברגליים שלך, שלך. ולכן צריך להתרכז מאוד ביציאת מצרים. ויוציאנו השם ממצרים, אז כתוב בהגדה, אני, השם, בעצם אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם, אני ולא אחר. נקודת האני זה נקודה מאוד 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 עמוקה, שכדי להתחבר לבורא אני חייב להתחבר לנקודת האני. מודה אני לפניך. אם אני לא מחובר לאני, אני גם לא לפניך. ככה הרב קוק מביא. כדי להיות לפניך אני צריך להיות אני. כי אם אני לא לפניך, אם אני לא אני, אז אני פשוט מאשר את מה שאתה כבר יודע. הנקודה היא בעצם, כדי לצאת ממצרים, אני מתחבר למקום הזה שנקרא אני. ויוציאנו השם ממצרים, אני ולא מלאך. החלק הראשון שאני צריך להיפרד ממנו כדי להתחבר ליציאה הזאת, זה נקרא אני ולא מלאך. אני מבין להתחפש למלאך, בעצם להתלבש בדמות של הצדיק, בסביבה של הטהור, של המלאך, של זה שעומד על רגל אחת, שאין לו בעצם דואליות, שאין לו את הקונפליקט, זה מפספס את להיות אני. אני זה ההפך ממלאך. אני ולא מלאך. בשביל לצאת ממצרים, אני מבין שיש לי בתוכי איזושהי תדמית מסוימת של מלאך, שהיא מאוד מאוד יכולה לשמור עליי, להגן עליי, להיות הצודק שבחבורה, להיות הצודק שבמערכת היחסים. גם אם אני לא מוציא את זה כלפי חוץ, בפנים יש לי איזה מין גיבוי כזה של חוסר למידה שנקרא מלאך. ואז אני לא יכול לצאת ממצרים, כי אני יותר מדי מלאך בשביל בכלל שיהיה לי מצרים. אז השלב הראשון כדי לצאת ממצרים הוא אני ולא מלאך. תשחרר את המלאך, תשחרר אותו. אני ולא שרף. שרף, החלק השורף, זה החלק שבעצם יוצא מהעץ. השרף הוא מרמז בעצם על המקום שיוצא על הפצעים שלנו. המקומות שצורבים בתוכי, שמשאירים אותי כאוב, פצעי הילדות שלי. כמו שהעץ בעצם מפריש מעצמו כשהוא נפצע. הפרשה מסוימת, אז גם אני מתוך הכאב שלי מפריש כל מיני הפרשות של כאב שנקראים שרף. המקום הזה של השרף, כשאני נמצא בתוך הכאב, בתוך הכאבים האלה, אני מפספס בעצם את המציאות. קשה לראות אותה, כי אני כל כך בתוך הכאב, אני מופעל מהכאב, אני פועל כניחום, כנחמה, כמקום שבעצם רוצה לפצות על משהו שנשבר. אין בעיה בשבילי בעצם לחיות את הכאב, לחיות את הקיפוח, לחיות את הקורבנות. אני אמצא, לא רק שאני אהיה צודק, אני אמצא גם כן כמה וכמה חברים טובים שיגידו לי, באמת אתה, באמת דפקו אותך, אתה צודק. אני אגיד להם, נכון דפקו אותי? נכון, דפקו אותך. בסדר, רק רציתי לוודא שאני לא מדומיין. תודה. אתה לא מדומיין. אתה רק נתקעת שם, באיזה נקודה. באמת, המקום הזה שאני מוצא את עצמי פועל מתוך נקודת השרף, נקודה שהיא בעצם נשרפה באותו מקום, נצרבה באותו מקום, זה מקום שלא מאפשר לי לצאת ממצרים. אני ולא שליח, זה קשוח, זאת עבודה קשוחה. זאת אומרת, אל תסתתר מאחורי אף אדם גדול. אתה רוצה לגעת בנקודת האני? אני זה לא שליח. להיות שליח זה דבר מדהים, זה דבר מופלא, אבל כשאתה רוצה להתחבר לנקודת האני, תפסיק להסתתר מאחורי שליחות.
תתחבר לנקודת האני, תהיה אתה, תהיה אני. אני יכול למצוא את עצמי בעצם מודרך דרך אנשים גדולים, מקבל השראה מאדם גדול, ממורה גדול, ממטפל גדול, מחבר גדול. זה דבר מדהים. אני יכול לזהות עצמי גם כי אני מצא שליח. זה גם דבר מדהים. אבל יש שלב מסוים כשאני מתמודד מול המצרים של עצמי, כשאני מתעמת מול המצרים של עצמי, אז אני זה לא שליח. זה הרבה יותר פשוט מזה. אני לא יכול להסתתר מאחורי שליחות של מישהו אחר. יש לי את העבודה שלי ספציפית גם. אני השם. יש בתוכי אלוקות. וברגע שהאלוקות הזאת מתגלה, אז הבורא מוציא אותי ממצרים. אני ולא אחר. אני כבר לא זר לעצמי. בעצם כשאני נמצא במקום של מיצר מסוים, אז המקומות שמרפדים על המיצר הזה, מקומות שמרפדים את הכאב, הם כמו משככי כאבים. חברים טובים, מורים גדולים. תחושה של קדושה שגורמת לי לניתוק. אני עוצם את העיניים ומאפעף איתם, ובעצם אני מנתק קשר במציאות. לאפעף בעיניים זה דבר מדהים. קדושה זה דבר נפלא. אבל זה נפלא פי כמה וכמה כשאני מחובר לנקודה שנקראת אני. זה נפלא פי כמה וכמה כשזה לא כיסוי לזה שאני שרוי בתוך מיצר. אני יוצא ממצרים, אני מתחבר לאני. כשאני יוצא ממצרים, אני כבר לא אחר. אני כבר לא זר לעצמי. אני מרגיש שאני מכיר את עצמי יותר. כל מפגש שיש לי מול מיצר, בין אם זה מיצר כלכלי, בין אם זה מיצר זוגי, בין אם זה מיצר הורי, בין אם זה מיצר בין אחים, זה מיצר שבעצם אם אני אצליח לצאת משם, אני אהיה פחות אחר. אני אהיה יותר אני, יותר אחד. אני אהיה בעצם מחובר לעצמי. אני אהיה באחדות האיברים. האיברים שלי יהיו חלק ממני. הנפש שלי, היא לא תהיה מפוצלת. בעצם שהיא מראה לי שיש לי כמה צדדים שאין שום קשר ביניהם. הם כמו איזה מין דבר מנוכר אחד לשני. אני בעצם מוצא את עצמי, כשאני לא מצליח לצאת ממצרים, בעצם לפגוש, להתעמת מול מצרים, אני יכול למצוא את עצמי אחר לעצמי. במצב מסוים אני באור גדול, במצב מסוים אני בחושך גדול, ואני כאילו אחר, אני מתנקר לעצמי, לא מצליח לזהות את עצמי. זו חוויה מאוד מאוד מתסכלת, כשאני בחוויה של אחר. והריפוי לזה, זה להתעמת במידת האמת, מול מצרים. ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים, פלא גדול. בפסוק הזה בעצם מתואר איך הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו בקרחנה רצינית ביותר. יד חזקה, זרוע נטויה, מורה גדול, אותות ומופתים. בזוהר מובא שהגלות הראשונה של מצרים הייתה גלות החומר. היינו צריכים לצאת פיזית מאיזה ארץ כזאת שהיה שם איזה דיקטטור רציני ביותר שקראו לו פרעה. ובגלות האחרונה מביא הזוהר שהיציאת מצרים תהיה ברוח. פלא גדול. גלות מצרים, היציאה ממנה תהיה ברוח. אני בעצם יוצא מהתפיסות שמצרות על עצמי, על מקומות שמחייבים לעצמי. ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה. יד חזקה מבואר שהחוזק של היד הוא האפשרות של היד להיפתח ולהיסגר.
יד חזקה זה בעצם יד שיש לה את היכולת לפתוח ולסגור. דיברנו על זה, על שני הניקודים שמובעים בזוהר וגם בשיעורי לשון, פתח קמץ, פתח קמץ, קמץ פתח. יש מציאות שנקראת קמץ, שאני קומץ, סוגר, ויש מציאות של פתח, שאני פותח. מה שהיה בתוכי קמוץ, סגור, הוא נפתח. שלום עליכם, שלום עליכם, זכות. הקמץ נפתח. יד חזקה זה יד שיודעת מתי לפתוח ומתי לקמוץ. כשאני רק קומץ, זה לא מראה על חוזקת היד. וגם כשאני רק פותח, זה לא מראה על חוזקת היד, זה חלישות. הייתה איזו אישה אחת נפלאה, מי ששמע עליה, קראו עליה פאולה, קראו אותה פאולה, עליה השלום. פאולה, היא גילתה, יש לה סיפור מופלא, אני אוהב לספר אותו פעם בכמה זמן, שהיא בגיל די צעיר, היא קיבלה איזו מחלה נוראית, והיא לאט לאט נהייתה משותקת בכל הגוף שלה. עד שבאיזשהו שלב, היא יכלה רק להזיז את העיניים שלה. כל השאר הגוף משותק לגמרי. אז אמרה, מה נעשה? זאת אומרת, היא לא אמרה, לא יכלה אפילו לדבר. היא חשבה, מה נעשה? נזיז את העיניים. מה אפשר לעשות? התחילה להזיז את העיניים, לפתוח ולסגור אותם, ולאט לאט היא גילתה שבכל הגוף יש איברים עגולים, טבעתיים, שרירים טבעתיים, שגם אם פתאום התחילו לדבר עם מפגש העיניים, לדבר איתה, פתאום התחילו עוד ועוד איברים של שרירים טבעתיים להתעורר בכוח הקמיצה והפתיחה של העיניים. טבעות. עד שהיא הבריאה לחלוטין, היא נפטרה בגיל מאוד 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 מבוגר, איזה 200, בטח אני מגזים, אולי 80. הגזמתי, אהבתי על עצמי. אבל היא נפטרה בגיל מבוגר, בריאה, ממש בריאה, היא פיתחה שיטה רפואית שעובדת עם השרירים הטבעתיים. בעצם הכוח של הכוח של היד, יד חזקה, זה בעצם יד שיכולה לפתוח ולסגור. היא מביאה בשיטה שלה שכשבן אדם רפוי מדי, זה לא מראה על חוזקה. זה מראה על חולשה. וגם כשבן אדם קמוץ מדי, זה גם כן לא מראה על חוזקה, זה מראה על חולשה. החוזקה שלנו, יד חזקה, זה בעצם יד שיש לו את האיכות הזאת, שיודעת לקמוץ ולפתוח בצורה גמישה. זאת אומרת, לדעת מתי אני מוותר, ולדעת מתי אני אוחז בצורה של תנועה. זה לא בעצם בדברים הגדולים של החיים שלי, זה ביום יום, זה כל רגע. יש לך דברים שהם משמעותיים לך, שלום עליכם. יש לך דברים שהם משמעותיים לך, אז זה זמן לקמוץ. יש לך, שלום עליכם. יש לך דברים שהם, שאתה יכול לשחרר אותם, תשחרר אותם. זה הרגע הראשון שדרכו אני יכול לצאת ממצרים. זה נקרא יד חזקה. יש לי מספיק חוזקה לדעת שיש דברים שאני יכול לוותר עליהם, ויש דברים שאני לא יכול לוותר עליהם. פלא גדול. הקדוש ברוך הוא מוציא אותי ממצרים, כשהוא נותן לי בעצם את הדיוק הזה לדעת במה אני אוחז ובמה אני יכול לא לאחוז. ככל שהחוזק הזה נמצא יותר, ככל שאני יותר מחוזק, אז אני פחות במאבקי כוח. ככל שאני מוחלש, ככל שהנפש שלי מוחלשת, היד שלי נהיית חלשה, ואז אני נאבק על דברים. אני לא חזק בדברים, אני נאבק עליהם. אני בעצם כשאני נאבק, אני נאבק על מה שלא באמת רלוונטי. מאוד מאוד מדכא להיכנס למריבה על דברים נורא, נורא, נורא לא רלוונטיים. ביד חזקה. ובזרוע נטויה. בזרוע נטויה. בזרוע נטויה. זה בעצם זרוע נטויה, מובא בזוהר שזרוע נטויה זה מרמז על הקולמוס, פלא גדול, על העת. וככה מובא שמשה רבנו קרא את הים עם המטה שלו
אומר בזוהר, מטה זהו היום בגלות האחרונה, המטה זהו הקולמוס. בן אדם יכול לקרוע את גזר הדין שלו בעת. פלא גדול. זרוע נטויה זה הרגע שהזרוע שלי מתחילה לכתוב את הסיפור שלי מחדש. פלא גדול. פלא גדול. זה הרגע שאני, במקום רק לקרוא את הסיפור שלי כל הזמן, אני מתחיל לכתוב אותו. זה הרגע שאני יכול לקרוא לעצמי את הים. זה הרגע שאני יכול לצאת ממצרים בזרוע נטויה. יש לי מציאות שהזרוע שלי היא כבר לא נטויה, היא נרדמה, היא תעיפה, התקבעה כבר על מציאות מסוימת, התאבנה לה. ויש מציאות שהזרוע היא נטויה. היא אומרת, יש לי פה סיפור ואני צריך לכתוב אותו. איך אני כותב את הסיפור שלי? אני יכול לכתוב אותו בעת. אני יכול לכתוב אותו בעיפרון. אני יכול לכתוב אותו ביצירות שלי כשאני יוצר. אני יכול לכתוב אותו כשאני מדבר אותו, לכתוב אותו על רקע של אוויר, לדבר את זה. אבל הכוח הגדול זה שכל עוד אני לא מצליח לבטא את הרצון שלי במילים, אז הזרוע שלי לא נטויה. הזרוע זה בעצם ביטוי של הלב. לכן הכתיבה היא בעצם דרך האיבר של הזרוע, דרך היד. כיוון שהזרוע יוצאת מאזור הלב. ככל שאני מצליח יותר לבטא את עצמי, לבטא את הרצון שלי במילים, אני יכול יותר להתקרב לגאולה שלי. זה נקרא זרוע נטויה. זרוע נטויה, לשון מטה, קח את המטה. זרוע שיכולה להטות את המצב. זרוע, זהו הקולמוס, שיכול לקרוא לך את הים שאתה טובע בתוכו. פלא גדול, פלא גדול. ככל שאני מתחבר לרצון שלי בצורה יותר ברורה, אני מצליח לבטא את מה שאני רוצה, זה מסייע לי מאוד. הרבה פעמים יש לי, מה שמונע ממני להיות בזרוע נטויה, זה ענווה או צניעות. אני נורא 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 רוצה משהו, אבל הצניעות שלי שכל כך התרגלתי אליה, ענווה שכל כך התרגלתי אליה בגיל קטן, הם לא ממש מאפשרים לי לבטא את עצמי. אני כל כך מפחד מעצמי, שאני לא מצליח לדבר את זה בדיבור בפה. אני לא מצליח לבטא את זה. אם תיקח עת ודף ותכתוב את זה, לפעמים תגלה על עצמך דברים שאתה לא מעז להגיד. פלא גדול. יש לפעמים דברים שהקולמוס, שהעת, הוא עוקף את כלי הדיבור. לפעמים יותר קל לדבר את הלב שלי, ולפעמים המעבר הזה דרך הדיבור הוא מקשה עליי. ויהיה לי יותר קל לכתוב את מה שיושב לי בתוך הלב. ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול. במורה זה מלשון לראות. לראות גדול. החלק השלישי שמאפשר לי בעצם לצאת ממצרים זה להצליח לראות גדול יותר. לראות גדול יותר. סיפר לי פעם חבר יקר שהרבה שנים כך הוא היה מכור לטיפה המראה מה שנקרא. והוא סיפר לי שאחד מהדברים שהכי גרמו לו לא לטפל בעצמו היה הבושה. הבושה. והוא היה תקוע שם בתוך הבושה, הוא לא סיפר את זה לחברים טובים, אפילו לא למשפחה. עד שהוא בעצם הבין שהמחיר שהוא משלם על הבושה הזאת הוא מחיר כל כך גדול, שרק הרגע הזה שהוא צריך לראות בגדול, אפשר לו בעצם לצאת ממצרים. כמה היה אחוז באיזה דבר קטן שהוא כל הזמן ראה אותו, איזה בושה קטנה, כשבעצם ברגע שהוא הצליח לראות את הגדול, את כל הנקודה הגדולה, הכללית, שהחיים שלו לאט לאט הופכים לרקב אחד גדול, אז הוא, זה פשוט סייע לו. יש לי מקומות מסוימים שבהם הנקודה הקטנה היא הרבה יותר חזקה מהנקודה הגדולה. בעל שם טוב הקדוש, הוא מביא את זה, הוא אומר, יש מצב שמטבע, הוא שואל, מה יותר גדול? מטבע של פרוטה או כדור השמש?
ועונה, כדור השמש יותר גדול ממטבע של פרוטה. מדעית, זה נכון. אבל מטבע של פרוטה יכול להסתיר את כל כדור השמש, ככה הוא אומר. הוא אומר, איך זה יכול להיות? כי כשאתה מצביע מטבע של פרוטה לעין שלך, הוא יכול להסתיר לך את כל כדור השמש. פלא גדול, כן. כי דברים קטנים כשהם קרובים אליי, יכולים להסתיר לי דברים גדולים שהם רחוקים ממני. במורה הגדול זה בעצם תצליח לראות את הגדול, ותסיר לך את הנקודה הקטנה שהיא לא נותנת לך לראות. המורה הקטן הוא זה שגורם לי, מורה זה גם לישון לראות וגם לישון לפחד. הפחדים הקטנים שלי הם בעצם לא מאפשרים לי להתמודד מול הפחדים הגדולים שלי, דברים שהם בעצם הרבה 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 יותר רלוונטיים. אני יכול לפחד לאחר לעבודה, לא להכעיס את הבן אדם, את הבוס שלי, ובאותו זמן להכאיב לכל המשפחה שלי בצד, מסביב, ויצא שהייתי במורה קטן ולא הייתי במורה גדול, פחדתי מהבוס שלי שהוא קצת יקם את האף שלו, ולא פחדתי לאבד אמון במשפחה שלי. אני בעצם יכול למצוא את עצמי מכאיב יום יום לאנשים שקרובים אליי, לא בגלל שאני רוצה, אלא בגלל שאני לא רואה. בגלל שאני לא מפחד מהגדול, אני מפחד מהקטן. הגדול הוא רחוק, אז הוא הרבה פחות מפחיד. זה בעצם משהו עקבי שחוזר על עצמו, ופתאום אחרי כמה שנים הוא מגיע בגדול. אני שוכח לפחד לא לאהוב, אני שוכח לפחד לא להיות כנה, אני שוכח לפחד לא להיות שמה, בשביל אלה שאני אוהב אותם, ואני מפחד מהדברים הקטנים האלה. באותות ובמופתים. השם הוציא אותנו באותות. איך הוא מוציא אותי באותות? הוא נותן לי סימנים. אותות זה סימנים. הוא נותן לי כל הזמן סימנים. ככל שאני לומד לפתח רגישות לסימנים, זה יעזור לי לצאת. הסימנים האלה זה בעצם לא שהלוחית של הזיהוי של האוטו שמלפניי, היא בדיוק היום הולדת של סבתא שלי, וזה יוצא בדיוק בעוד שבוע, ואני אומר, וואו, איזה סימנים. זה לא זה. אלה לא הסימנים שאני מחפש. הסימנים שאני מחפש זה רגישות של העולם, שהקדוש ברוך הוא בעצם מעביר דרכי. בדרך משל, בעצם הדברים עוברים בצורה שנקראת פרדס. פרדס זה פשט, רמז, דרש וסוד. כשאני בעצם מקבל סימנים, אני מקבל אותם בצורה הפוכה. זה נקרא סדר פה, או אם נמשיך את זה, סדר פסח. כן. בהיפוך אותיות הפרדס, סדר פסח. מה זה עבודה של סדר פה? זה עבודה שמתחילה מסוד ולאט לאט נהיית יותר ויותר מופשטת. כמה שאתה יותר מבין אותות, יהיה לך יותר קל. אתה יושב בבית קפה, הגעת לשם ב-11 בלילה, והקופאית כבר סגרה, הקופאי סגר את הקופה, ואתה כבר יושב שם זה 3 שעות, תקופה ארוכה, והם מתחילים לאט לאט להרים את הכיסאות בשולחנות שלידך. זה בחינת סוד. אחרי זה מגיע איזה בן אדם עם פחות חיוך, והוא מגיע עם המטטה, מתחיל לטטה לידך, זה בחינת דרש. אחרי זה מגיע לך עוד בן אדם נחמד, אומר לך, המטבח שלנו נסגר. שלום עליכם. ערב טוב, שלום. אמן, גם אותך. אמן, תודה. אמן, תודה נשמה. יש לי יום הולדת, מזל. מזל טוב, נשמה. איזה נשמה, איזה חמודה. איזה חמודה, איזה אור גדול. איזה אור גדול. סוד, דרש, אחרי זה פתאום מגיעים, מגיע מישהו אומר לך, אתה רצית עוד משהו להזמין, כי בעיקרון סגרנו את המטבח, וגם אנחנו נפתח אותו עוד כמה שעות. לא, תודה, זה בסדר, זה היה רמז. ואז בסוף מישהו פשוט בא ואומר לך, תקשיב אדוני, אתה צריך לצאת מפה עכשיו. וזה נקרא פשט, כן. אם הגעת לפשט, זה אומר שכנראה אתה לא מבין אותות. פלא גדול.
כמו שקורה עם המסעדה הזאת שהצלחתי להגיע לפשט, יש לי כל הזמן במהלך החיים שהקדוש ברוך הוא מרמז לי דרך החיים דברים באותות. פלא גדול. הוא מרמז לי באותות את השלב שאני מתקרב למצרים, והוא מרמז לי באותות את השלב שאני הולך עוד מעט לצאת משם. זה מגיע באותות. זה לא סימנים מופרכים, זה סימנים של רגישות שככל שאני לומד לפתח אותם, אני לומד בעצם לשוחח, ליצור דיאלוג עם הבורא, עם הבריאה, עם הנבראים. הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו באותות ובמופתים. מופתים זה ניסים. בשביל לצאת ממצרים, נשמה, אתה צריך להאמין בניסים. לא יכול להאמין רק בטבע. לא יכול פשוט. אני חייב ללמוד, לפתח תרגול, להאמין שהבלתי אפשרי הוא אפשרי. זה יכול לקרות. יש מצב כזה. יש ניסים בעולם. יש מציאות שאני יכול לעבור בשינוי. יש מציאות שהעולם יכול לעבור בשינוי. ככל שאני יותר מאפשר למקום הזה להיות, אני יכול, הוא יותר נוכח בחיים שלי. אני יכול לבוא לאיזה טיפול ולהגיד למטפל, תקשיב, אני לא מאמין בטיפול. וואלה, מגניב. אז מה אתה רוצה שאני עכשיו אשכנע אותך? אני אתן לך עכשיו 10 סיבות למה צריך להאמין בטיפול. בעצם אם אני לא מאמין בטיפול, יש סיכוי גדול שאף מטפל לא יוכל לסייע לי. יכול להיות שנכוויתי מטיפול. אני אצטרך להתמודד עם זה, כי לחטוף קביעה מטיפול זה דבר לא פשוט. יכול להיות שנכוויתי מייעוץ. לחוות קביעה מייעוץ זה לא פשוט. אבל כל עוד אני לא מאמין בזה, סליחה מותק, זה קצת מפריע לי. חילה. תודה. סליחה. כל עוד אני בעצם לא מאמין במקום הזה, אז המקום הזה גם לא יוכל לסייע לי. אמון זה לא רק בקדוש ברוך הוא, האמון שלנו מתבטא בעוד המון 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 דברים. הוא מתבטא באנשים, הוא מתבטא בחיים, הוא מתבטא בניסים. אני לא רק מאמין בקדוש ברוך הוא, אני גם מאמין בניסים. אני מאמין שדברים יכולים להשתנות, גם כשאני רואה שדברים לא משתנים. יש לנו את התפילה הזאת הגדולה, להצליח בעצם לתרגל את הלב שלנו, שתרגול של יציאת מצרים. אנחנו עושים את זה פעם בשנה, בעצם בליל הסדר, בצורה מאוד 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 טקסית, מאוד רצינית, עם הרבה אביזרים נפלאים, ולמעשה אני רוצה לתרגל את זה גם במהלך השנה. גמישות היד, יד חזקה, יכולת ביטוי הרצון, זרוע נטויה, אפשרות לראות לא רק את הקטן ולהתמודד מולו, אלא גם את הדברים הגדולים, מורה גדול. זיהוי הסימנים, אותות, ולהאמין בניסים, מופתים. אנחנו שותים בעצם בלילה זה 4 כוסות. שתי הכוסות הראשונות הם לפני האכילה, ושתי הכוסות האחרות הם אחרי האכילה. הם בעצם קשורים למערכת העיכול. שניהם עוזרים לי לצאת ממצרים. הכוס הראשונה אני מקדש, אני בעצם עובר איתה את התהליך של הלילה, אני מקדש את הלילה הזה בעצם לעבור בו תהליך של גאולה. אני מאפשר להטות את הדברים. הכוס השנייה היא כוס שאני מברך אותה על הגאולה של עצמי ושל כולנו. יכולת האמונה שלי בגאולה שקורית לי עם החיים. אני עובר שם עם הכוס השנייה את הגלות עד הגאולה. כתוב בהגדה שאנחנו מתחילים בגנאי ומסיימים בשבח. אני מתחיל בעצם בגנות של עצמי.
אני מתחיל עם הכאב של עצמי. לכן הרבה פעמים בליל הסדר, כשאני מגיע להתחלה של ליל הסדר, יכול לעלות כאב, יכול לעלות עומס, יכול לעלות גנות. אני מזהה את הגנות הזאת, אני מזהה את הכאב הזה, אבל אני לא נותן לו לשבור אותי עכשיו לכל הלילה, אלא אני מבין שזה חלק מהתנועה, מהתהליך של הסדר. לא משנה אם אני עושה סדר עכשיו מאוד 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 מעמיק עם חבורה סופר רוחנית, או לחילופין שאני עושה סדר עם המשפחה, אני יכול למצוא לפעמים תנועות שהן די דומות, להתחיל בגנאי ולסיים בשבח. אני מוצא שם בעצם את הכאב של עצמי, ואני אומר, טוב, זהו, הלך הסדר, נגמר. אין לי כוח לזה. או שאני יכול להגיד, זה מתחיל בגנאי וזה מסתיים בשבח. אני מנסה לעבור בעצם עם תהליך ההגדה, לא נכנסתי שם לפרטי פרטים, אני עובר עם תהליך ההגדה, אני עובר איתו בעצם תהליך שהוא מבקש ממני, לסיים בשבח, לנשום גם את המצוקות של עצמי, לנשום את הערך שלי, גם אם אני מרגיש שהוא לא גבוה עכשיו, לנשום את המקומות שהם נחוו אצלי, ולעבור איתם תהליך של גאולה. הכוס השלישית היא כוס שאחרי המזון, של ברכת המזון, היא כוס של עיכול. אני בעצם מעכל את מה שהצלחתי לעבור. כמו שבמערכת העיכול, יש לי בעצם את המזון לפני שהוא נכנס לגוף, ויש לי את הברכה אחרי שהמזון נכנס לגוף, לפני שהוא מתעכל באיברים, אז גם חלקי הגאולה שלי, אני בעצם מאמין בטוב של הגאולה שהיא תתעכל בתוך האיברים שלי, שהשינוי יעשה שמה. זאת הכוס השלישית. הכוס הרביעית היא הכוס שאומרים על ההלל. היא בעצם הכוס שאני מבין שהכל זה סיפור אחד מאוד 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 רציני. כוס שהיא חותמת את הכל מתוך הודיה, מתוך הכרת הטוב לכל התהליך הזה שעברתי, מההתחלה שלו ועד הקצה שלו. יש לנו תפילה גדולה, שבעצם היציאת מצרים, שאני בכל שנה ושנה פוגש אותה, שהיא נוגעת בדברים אחרים, שאני אצליח לעבור אותה מתוך מקום שנקרא אני. אני. אני מול המשפחה שלי, אני מול החברים שלי. אני זה אני. וככל שאני אהיה יותר אני ולא אחר, תהיה לי אפשרות לצאת ממצרים. בסופו של דבר, מי שמוציא אותי ממצרים, זה הדיאלוג בין המקום הזה שנקרא אני, לבין המקום הזה שישירות של הבורא, של הקדוש ברוך הוא, שנקרא השם. מעבר לצד שכל העבודה הפנימית שנקראת יציאת מצרים שאני עושה, יש עוד עבר אחד שלם, שהוא בעצם המקום שיש דברים שפשוט קורים. ויש גאולות שפשוט מגיע הזמן שלהם. ויש פרי שאתה יכול לקצור ולזרוע, לזרוע ולקצור, להשקות, אבל מגיע הזמן שלו להיות בשל. ועד שלא יגיע הזמן שלו להיות בשל, הוא לא יהיה בשל. הגאולה שלנו היא הפרי הזה. יש צד שקשור לעבודה שלי הפנימית, להיות אני, להיות יותר נכון, להיות פחות מלאך, פחות שרף, פחות שליח, אבל יש פה צד שהוא קשור לנקודה מאוד מאוד עמוקה מצד הבורא, שזה פשוט כשמשהו אמור לקרות, הוא יקרה. וכשהוא יקרה, יש לנו את הבקשה להיות נוכחים שמה, להיות שמה. מסופר על רבי יחיאל מיכל מזלוטשוב. איזה שם נפלא. כן. אחד מתלמידי הבעל שם טוב. בשנתיים האחרונות של החיים שלו, התלמידים שלו קלטו אותו שהבן אדם לא לגמרי פה. הוא בעצם חצי נמצא בעולם הזה, חצי נמצא בעולם העליון. בן אדם נכנס לתפילות מחוברות ברמה מנותקת כמעט, והם החליטו בעצם הילדים שלו שהם לוקחים עליו שמירה יותר עליונה, יותר רצינית, יותר גדולה. הם תופסים אותו שהוא לא יתנתק להם. כל הזמן היה שם איזה שומר, וכל פעם שרואים אותו מתחיל יותר מדי להשתחרר לו מהעולם הזה,
אז הם מתחילים לדבר איתו על, על כל מיני דברים, על פוליטיקה אפילו, כל מיני דברים מאוד מאוד מורידים, וזה היה מחזיר אותו. עד שממש לקראת סוף ימיו הוא כבר ממש, כבר ממש, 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 כמעט ולא היה שם. הילדים שלו אמרו, העקבים של רבי יחיאל מיכל, הם כבר נמצאים בעולם הבא. יום אחד הם ישבו איתו בסעודה שלישית הילדים, והם מדברים ומדברים ומדברים. רבי יחיאל מיכל הוא מקשיב, ואז הוא אומר להם, אני רק הולך לרגע אחד לשירותים, הלך לשירותים, אבל משם הוא הלך לבית המדרש. כל פעם שהם לא היו תופסים אותו, רצו לבית המדרש, סגר את הדלת, והיה שם כמה וכמה זמן, כמה וכמה דקות. פתאום מסתכלים אחד על השני, אומרים, איפה אבא? הלך לבית המדרש, אוי ואבוי, תרדפו אחריו. מיד רצו אחריו, תפסו אותו בבית המדרש, הולך אנה ואנה, ואומר מילים מהזוהר, בזה הרצון נסתלק משה. בזה הרצון נסתלק משה. וזה היה בעצם בזמן סעודה שלישית, זמן שהסתלק בו משה רבנו עליו השלום. הוא מסתובב ואומר, בזה הרצון נסתלק משה, בזה הרצון נסתלק משה. הבת שלו רואה את זה, צועקת, אבא, מה אתה עושה? וצליחו איכשהו לתפוס אותו, אבל עד שהביאו אותו לחדר והושיבו אותו, הסתכל עליהם בחיוך ואמר, בזה הרצון הסתלק משה. אמר שמע ישראל ונפח את נשמתו באחד. פלא גדול. מהסיפורים הפסיכודליים שאשתי מספרת לי. פלא גדול. כשמישהו צריך להשתחרר, אף אחד לא יכול להחזיק אותו. כשמגיע הרגע שלך להשתחרר מאיזה כאב מסוים, כבר אף איום לא יוכל להחזיק אותך. אף מניפולציה לא תוכל להחזיק אותך. כשמגיע הזמן להשתחרר, משתחררים. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת. להשתחרר ממצרים. להתחבר למקום הזה שנקרא אני, בתוך שמחה נפלאה, בתוך אהבה גדולה. זה גבוה מדי, נעשה רגע את זה ככה. כל גלגל המסתגל ממטה למעלה, מרכבות סתומות עולות ומתגלגלות. כל נעימות עולה ויורד, הולך ומשוטט בעולם. כל שופר נמשך בעומקי המדרגות, מסובב הגלגל סביב. na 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 kol galgal mitgalgel min mata le mala merkavot stumot olot mitgalgelot kol neimot ole veyore הולך ומשוטט בעולם.
קול שופר נמשך בעומקי המדרגות, מסובב הגלגל סביב כל היי. נה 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 זהו קול, זהו קול גלגל, לא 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 לא. זהו קול, זהו קול גלגל, נא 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 גלגל, נה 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 נה. זהו קול, זהו קול גלגל, נה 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 נה. Na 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 na
na na. Na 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 na. תודה.